גילי, מה זה חזון? מה זה אסטרטגיה? מה זה כל המילים האלה? אני אתן לך דוגמה. מדינת ישראל היא חזון של התנועה הציונית. התנועה הציונית אפשר להגיד שהייתה סטארט-אפ שהיה לה חזון. מה היה החזון שלה? להקים מדינה יהודית בארץ ישראל, להקים מדינה לעם היהודי בארץ ישראל. החזון הזה הייתה לו אסטרטגיה, איך בעזרת דיפלומטיה מבצעים פעולות, ירדה לטקטיקה אחר כך. בסופו של דבר ב-1948 נוסדה המדינה. זאת אומרת, אפשר להגיד שהחזון של חברת הסטארט-אפ הזאת התממש. אבל ב-67 אפשר להגיד שהחזון הזה סיים את דרכו, מכיוון שהבנו שאנחנו לא רק שאנחנו הקמנו מדינה, אלא כנראה שאנחנו גם נשאר פה, אם כל כך הרבה מדינות תקפו אותנו וניצחנו אותם ב6 ימים. מכאן הסטארט-אפ הזה, המדהים הזה, התחיל לדוח, כי החזון שלו התגשם. עכשיו התחיל בלגן בתוך החברה. כל אחד אומר, מה החזון החדש? המתכנתים אומרים, אנחנו חברה לתכנות, שם צריך לעשות את הכסף. אנשי השיווק אומרים, מה פתאום אנחנו חברה לשיווק? כל אחד מושך לכיוון שלו. וכל זה למה? כי אין חזון. כי חברה שמממשת את החזון שלה, אי אפשר לגזור מזה גם אסטרטגיה, ובסופו של דבר מתחיל להיות בוקה ומבולקה, וכמו שאמר קהלת, באין חזון ייפרע העם. אותו דבר גם לגבי חברה. שאין חזון בין אסטרטגיה, יש בלגן, בלגן בשיווק, בלגן בעובדים, בלגן בכל המבנה העסקי של היחידה העסקית או של החברה. אז יש לנו כאן אתגר.